בתקופה האחרונה, מציאות החיים שלנו מטלטלת. העולם סביבנו השתנה. זה כבר לא מצב חירום, זה המצב. איש לא יודע איך יסתיים המשבר הזה, לממשלה אין כיוון ברור, הפרנסה של רבים מאיתנו לא מובטחת, ועולם התיאטרון בארץ ובעולם הוא בתחתית סולם העדיפויות. אז מצאתי את עצמי מהרהר במחזמר עלובי החיים. לא בגלל השם, אלא בגלל אצילות הנפש של הדמויות בסיפור. הצטרפו אליי היום למסע שמחבר בין עלובי החיים להיאחזות הנחל בסיני. עלובי החיים הוא רומן משנת 1862, מאת הסופר הצרפתי ויקטור הוגו. בשנת 1987 בלונדון, לאחר שנים של עבודה, הרומן הפך גם למחזמר מצליח. ובשנת 2012 המחזמר הפך לסרט עטור כוכבים הוליוודיים. אז ככה הסיפור מתחיל. הגיבור, ז'אן ולז'אן, משוחרר על תנאי לאחר שהשלים את עונשו על שגנב 2 כיכרות לחם כדי להציל את משפחתו שגבעה ברעב. הוא משנה את זהותו ובורח כדי לקבל הזדמנות שנייה. אבל המפקח ז'אבר, האנטגוניסט בסיפור, ממשיך לחפש אחריו כדי להביא אותו שוב למשפט ולהחזיר אותו לכלא. ולז'אן משנה את שמו למסיה מדלן. לאחר שנים הופך לראש עיר ובעל מפעל. לרגע המפקח ז'אבר כמעט מזהה אותו, אבל מבין שזה לא ייתכן מכיוון שוולז'אן, הפושע הנמלט, נתפס ויובא למשפט בקרוב. ולז'אן האמיתי במשבר מוסרי. האם להתוודות ולהציל את הנשפט החף מפשע, או להמשיך בחייו הנוכחיים ולדאוג לעובדי המפעל? לבסוף, כגיבור, הוא עושה את הדבר המוסרי. מציל חף מפשע אחד, בתמורה לחשיפת זהותו האמיתית בבית המשפט. So, Your Honor, you see it's true. This man bears no more guilt than you. Who am I? 2, 4, 6 of 1. אלטרואיזם, הגינות, אצילות נפש. אני מוצא את עצמי מחנך את הבן שלי בדרך דומה לזו שהוריי חינכו אותי. להתחשב בזולת ולהימנע בכל דרך מלפגוע באחר. אחד המשפטים שהכי זכורים לי מאמא היה לא נעים לי מהשכנים. היא הייתה אומרת את זה בכל פעם שניגנתי בפסנתר חזק מדי או עד שעה מאוחרת מדי. לא זכור לי שהשכנים התלוננו אי פעם, אבל אמא העדיפה להקדים תרופה למכה. היה נכון יותר בעיניה למנוע ממני להציק בנגינה שלי לשכנים, מאשר להתמודד עם תלונה עתידית, במיוחד שהיא נראתה לה מוצדקת. אז גדלתי עם תחושה כזו של לא נעים. אבל האמנתי בילדותי שכולם סביבי מתנהגים ככה. אם לכולם לא נעים מהאחר, אז בעצם כולנו מתחשבים זה בזה, לא? אז זהו שלא. עם השנים גיליתי שישנם כאלה שירמסו את האחר, פשוט בגלל שהם יכולים. קוראים לזה בריונות. בעלובי החיים אנחנו פוגשים את הבריונות בסיפורי המשנה. פנטין היא אחת מהעובדות במפעל של מסיה מדלן, הוא ולז'אן. היא סובלת מבריונות מצד הנשים שעובדות איתה, מצד הגברים, ולבסוף, כשהיא שבורה על מיטת חוליה, ולז'אן מבטיח לדאוג לבת שלה, אותה הפקידה בידיהם של הזוג תנרדיה. זוג חמדנים וגזלנים אשר מגדלים את ביתה, ובתמורה היא הייתה שולחת להם את כל משכורתה. מיד בסוף השיר פנטין מתה. היא הראשונה. בהמשך ימותו רוב הגיבורים בסיפור. כך זכה המחזמר לשם החיבה, כולם מתים המחזמר. ולז'אן, שחשף את זהותו האמיתית, בורח מהמפקח ז'אבר כדי למצוא את ביתה של פנטין. הוא מגלה שהזוג תנרדיה ניצלו את הילדה המסכנה והפכו אותה למשרתת בביתם. למה? כי הם יכולים. Better not let me catch you slacking. Better not catch my eye. בילדותי פגשתי כמה בריונים בשכונה. ילדים גדולים כאלה שאיימו עליי ונהנו לראות את הפחד בעיניים שלי. יום אחד הם גזלו ממני שקית מלאה בעלי תות. עלים שכתבתי בעמל רב בשביל להאכיל את זחלי המשי שגידלתי. ידעתי שאם הסיטואציה תידרדר לאלימות, אין לי שום ידע או ניסיון או רצון ללכת מכות. אז נתתי להם את השקית עם העלים, ומאז הייתי מתחמק ממגע איתם. למזלי, הבריונים האלה נעלמו יום אחד כלעומת שבאו, והשקט חזר לשכונה.
בתל השומר, בצו גיוס ראשון ושני, נתקלתי שוב בבריונים כאלה. הם צעקו ואימו ונראו לי מוזרים, אבל הייתי בטוח שפשוט באתי ביום לא טוב. רק במהלך השירות הצבאי הבנתי שעד עכשיו חייתי בתוך בועה. ראיתי את הבריונים לוקחים מאחרים ומנצלים את תמימותם, וגם כשהם עוברים על החוק, הם לא נענשים. ואם לא די בזה, גיליתי שהבריונות הזו אפילו מתקבלת בהערכה מסביב. הצלחת לקבל יותר ממה שמגיע לך? איזה תותח. הצלחת לעקוף בתור לאוכל, הצלחת להידחף בפנייה ימינה, לפני טור מכוניות שעמדו שם בפקק לפניך, שיחקת אותה. היית קולני, צעקני, וולגרי או אגרסיבי. אתה דמות חיקוי, גיבור או גיבורת היום. בהתחלה חשבתי שאולי זוהי גבריות, ושאולי אני פשוט לא גבר מספיק. אבל היו גם בחורות שהתנהגו ככה. זה לא היה להיות גבר או להיות אלפא מייל. זה היה על שאני לא אצא פרייר, ובשביל זה לא אכפת לי שכולם יצאו פריירים בגללי. כי מה אכפת לי מהם? אני דואג לעצמי ולאחרים שלי. שאר החיילים או שאר הישראלים או שאר בני האדם לא מעניינים. היום אני שואל את עצמי, האם תפיסת העולם שלי מיושנת? האם בעולם בו אנו חיים אני מחנך את הבן שלי להיות פרייר? האם אני פרייר? האם כשיש הזדמנות צריך פשוט לנצל אותה ללא שיקול מוסרי? Red, the blood of angry men. Black, the dark of ages past. במערכה השנייה של המחזמר, הסטודנטים מקימים בריקדות ברחובות לקראת מרד בשלטון. המפקח ז'אבר מסתנן לשורותיהם כדי לרגל אחריהם, אבל מזימתו מתגלה והוא נלקח בשבי. Let me take care of him. ולז'אן מבקש לטפל בז'אבר. המפקח ז'אבר בטוח שזהו. The man belongs to you. עכשיו ההזדמנות בידיו של ולז'אן, והוא יסגור איתו חשבון. Get out of here. אבל להפתעתו, ולז'אן משחרר אותו. הוא מסביר לו שהוא מבין שהוא בסך הכל מילא את תפקידו. אבל ז'אבר טוען, פעם גנב, תמיד גנב. Once a thief, forever a thief. ולז'אן מסביר לז'אבר שהוא טועה, ושבני האדם יכולים להשתנות. אבל ז'אבר בשלו. הוא מזהיר את ולז'אן שאם ישחרר אותו לחופשי, הוא ישוב וירדוף אותו. לבסוף, ולז'אן מאפשר לז'אבר להימלט. I doubt our paths will cross again. איזה תמים הייתי. האמנתי לסיפורים ולסרטים על היופי הפנימי של בני האדם. האמנתי לאצילות הנפש שראיתי בסרטים כמו רשימת שינדלר. להקרבה ששמעתי עליה בסיפורי הגבורה של חיילי צה"ל. האמנתי שכל ישראל ערבים זה לזה. גם כשהמציאות בצבא ובמדינה הכתה על פניי, עדיין האמנתי שלפחות מעלינו מנהיגי המדינה נוהגים בהגינות, במכובדות. האמנתי שהאנשים שהגיעו לעמדות מפתח בניהול המדינה חייבים להיות משכמם ומעלה. ולמרות מעמדם הרם הם צנועים כמו בן גוריון או בגין. כמו מפקד בצבא, מנהיג אמיתי דואג לאחרים לפני שהוא דואג לעצמו, לא? בפעם האחרונה, בה נפגשים ולז'אן והמפקח ז'אבר, ידו של ז'אבר על העליונה, והוא דורש מוולז'אן להסגיר את עצמו. ולז'אן מסכים, אך מבקש להביא את מריוס, אהובה הפצוע של ביתו, לבית החולים. This man's done no wrong. He needs a doctor's care. Then I'm yours. All our debts are paid. ז'אבר מהסס, ולבסוף מסכים. סדקים ראשונים בחומה. ז'אבר עושה עם עצמו חשבון נפש. הוא הקדיש את חייו לרדיפה אחר פושע, ולא הצליח לראות את מעשיו הטובים, גם כשוולז'אן הציל את חייו. כעת הוא מבין שהוא האיש הרע בסיפור. הוא מעולם לא עצר לחשוב האם החוקים אותם הוא אוכף בנוקשות, האם הם צודקים. ז'אבר מתפכח, הוא מרגיש שאין לו מקום בעולמו של ז'אן ולז'אן. הוא מבקש לברוח וקופץ אל מותו. I'll escape now from that world, from the world of Jean Valjean. There is nowhere I can turn, there is no way to go.
אני בוודאי לא חושב שהתאבדות זה פתרון מוסרי או פתרון כלשהו. אפשר לכפר על מעשים רעים בהרבה דרכים אחרות. אבל אני מרשה לעצמי לנחש שבדרך זו המחבר ראה דרך הירואית בשביל האנטגוניסט שלו להודות בטעותו. להודות שהתנהג כמו בריון, גם אם הוא חושב שזה לגיטימי בגלל שהוא מייצג את השלטונות. אמא ואבא תמיד אמרו שבכל מקום שיחפרו באדמה ימצאו שחיתות. בכל פעם שהתגלתה פרשה כזאת, כמו חשבון הדולרים של לאה רבין, או פרויקט הולילנד של אהוד אולמרט, אמא הייתה מסמנת לאבא שלי את תנועת החפירה הזו. כשהיו מתגלות שחיתויות כאלה, כולם ידעו, כמו במשחק מחשב, עכשיו מופיעה הכתובית Game Over. המשחק נגמר, המושחת נתפס. פעם אפילו לשחיתות הייתה אצילות. רבין התפטר, אולמרט התפטר. בשני העשורים האחרונים נדמה היה לי שישראל הופכת ממדינה לשכונה. פעם ברדיו שירים היו נפסלים לשידור בגלל שהזמר שר טעות בעברית. עם השנים דיבור עילג וסלנג נמוך הפכו למגניבים. אפילו בכנסת מדברים ככה. לא רק מדברים, הם צועקים, הם צורכים, כמו בשוק. האמת שבשוק יש יותר חן ממה שמתרחש בכנסת. במהלך חיי ראיתי כיצד אופנות משתנות ולעיתים חוזרות על עצמן. כמה אני מתגעגע לאופנת הצניעות, לאצילות, להגינות, לאלטרואיזם. אולי יקום דור חדש ויחזיר את ארץ ישראל הישנה שוב לאופנה. כבר בסוף שנות ה-60 כתבה נעמי שמר, בהאחזות הנחל בסיני, אני לא האמנתי לעיניי, כשפתאום פגשתי בפינה את ארץ ישראל הישנה. את ארץ ישראל האבודה והיפיפייה והנשכחת, והיא כמו הושיטה את ידה כדי לתת ולא כדי לקחת. האם ז'אן ולז'אן היה אציל נפש או פרייר? כמו שאומרים, פריירים לא מתים, הם רק מתחלפים. מאות שחקנים התחלפו בגילום דמותו של ז'אן ולז'אן, אבל היצירה עלובי החיים והערכים שאותה מייצג הגיבור יישארו איתנו לנצח. אולי גם להתנהג על פי הערכים הללו.